קריית גת. איפה אתה גר? איפה? אני אתן לשלושתכם למצוץ, יא בני שרמוטות, מה לא הבנת, אח שלי? עושים השקעה. מי זה היה עכשיו? לא, יא בן זונה, מה יש לך? תקשיבי רגע, נועה, יש לך תפקיד. אני רוצה בתמורה אורג'י, אני אדבר איתך אחרי זה מה ניתן. אורג'י מוד, אנחנו נדסקס על זה, אל תדאגי. עכשיו מה שאנחנו עושים זה דבר כזה. אני כאן עם עמית יש לו כוחות מיוחדים, עזבו, יש לו את המספרים של כל הסטרימרים. אנחנו עכשיו שולחים את נועה, אוקיי? בתור הבית, היא מתחילה לדבר עם הסטרימר, לפתח איתו שיחות חולין, ואז עמית מתקשר, ומתחיל לצאת עליו למה אתה מדבר עם חברה שלי וזה. מה רשמת לו עד עכשיו? שלום, מה קורה? יופי. תרשמי לו ככה, נועה. יואו, גם אני אוהבת בבוט פופ כזה, בחמוד כזה, בן כמה אתה? פופים? את אוהבת... תקשיב, רגע, נועה, אני לא רוצה לעשות יותר מדי פלקס. יואו, עושה לנו בילטאפ מטורף. רגע. האוברלי של הצ'אט מסתיר, רגע, את אוהבת דימונס? נועה איתנו, נועה איתנו בזה צ'אט. רגע, הולון. עם מי אני בשיחה? טל, אני לא עם טימבלאסט. יופי. שאתה חושב, כי כבר אמרו לי את זה פעם אחת. יופי. עכשיו, תקשיב, עמי, יש לך את המספר שלו? כן. אתה לא בהפרש גדול מאיתנו, כן? הלו. למה אתה... הלו. מי זה? שומע אחי, זה פעם האחרונה שנועה 0745 אצלך בצ'אט אחי, אני מדבר איתך כמו גבר. קצת סמונה אבל ישב. מה? היא חברה שלי והיא רוצה לגרום לי לקנא אחי, היא ושירלי אחי עושות לי קטע אחי, אוהב אותך אחי, אל דבר איתה. גם אני אוהב אותך אחי, אבל מה אתה מחליף לי את זה? מה אני קשור לזה? אבל אני רואה אותה אחי כל הזמן בלייב עם הקיק, אל דבר איתה אחי. הכל טוב, אני רואה. מה זה המשחק הזה שאתה משחק אחי גם? נראה מסריח. מי אתה אחי? מי אתה? אל דבר איתה אחי, זהו. אני אוכל תסביך. פעם אחרונה אחי. בסדר, הוא נראה מכבד כזה אותך אחי, לקפות, בסדר. יופי, יא זין. יא סונה. מה זה? אלדר. אתה. מה אמרת? הלו, יאללה, נדבר אחי. אל דבר איתה, שימי לבן. טוב אחי, טוב. יא בן שרמוטה. עושים השקעה. מי זה עכשיו? רגע, שנייה. מי זה היה עכשיו? הוא שם... מי זה ליאור? מה זה הדבר הזה? איזה גבר אחי. שלח לי, מי זה האידיוט הזה? הוא אוכל תסביך, מה נתרום לו? הוא בצ'אט שלך? איפה הוא? מי זה? הוא בצ'אט שלך? מי זה? יאללה. אלדר, עצור בדקות. כנס אליו לדיסקורד. מה? אני בוכה את חיי, באמת. ואמא שלי, מה אתם נורמלים? אוהב אותך יא גבר. זה היה טרול. תעלם מהסיטואציה, הם לא יבואו, עזוב לך, זה ליצן אחי, עזוב. מיכאל הוא לא יכול לזרום עם זה, אבל הוא גם יעלה על זה. אבל הוא מכיר את הקול שלך. אני לא אעשה את זה, אתה תהיה חייב אתה לעשות לו את זה. פשוט תרד למטה, תגיד מה אתה כאילו... אוקיי, נועה, תרשמי לו האם מה קורה, ואז בעוד האחר תרשמי, וואלה הכובע יפה, אהבתי. זה מה שאני גם חושב. עד שזה גם יוכל תסביר, הוא אחד שלא מדבר עם בחורות, אחי, הוא לא רצה לשחק איתי במשחק אימה עם בחורה שהיא סטרימרית בגלל שהיא בחורה. נועה, תרשמי למה לא מתייחסים אליי. אתה מחכה אליו עכשיו, הכי חשוב שבהתחלה תגיד לו, לא רוצה לפגוע לך בלייב, מדבר איתך, כאילו מדבר איתך גבר אל גבר. סבבה. וזה. רגע, אתה רוצה להגיד לי שאשתך צופה לך בלייב ממש עכשיו? נראה לי, לא יודע. מה הולך אח שלי? כן, אני חושב שכן. אני יכול לדבר איתך רגע בין גבר לגבר ככה? כן, מה? וואלה, אני אגיד לך את האמת אחי, אני מדבר עם נועה הזאת קבוע בדיסקורד, כאילו זאתי שבצ'אט שלך, וואלה אנחנו בקטע פה בדיסקורד, אני לא רוצה שתסתובב לי פה בין לייב אם תחפש בולבולים. וואלה, היא עושה לי קטע מסריח, היא רוצה לגרום לי לקנא. כפרה על הראש שלך מיכאל, תחסום אותה. אני נשוי אחי, תגיד לה שאני נשוי. אחי, היא רוצה את הזין שלך, אני יודע מה היא רוצה אחי, תחסום אותה, אני לא רוצה ש... אני נשוי. אין בעיה, תהיה נשוי גם... אחי, תהיה נשוי עם טבעת בצל, אחי, תחסום אותה רק. יכולה לרצות. אני לא חוסם אותה, זה בעיה שלך. אח שלי, היא רוצה לי, היא גורמת לי זה, להתעצבן, תגיד לי, אתה בן אדם מטורף? זה בעיה שלך, למה אתה יוצא עם מישהי שדלוקה על מישהו אחר? תגיד לו תחסום אותה, תחסום אותה.
מאיפה אני יודע? היא כנראה אוהבת קרחים, אחי, אני לא יודע, מה? אוקיי, אז מה אתה רוצה ממני? אז באתי שהיא אוהבת אותי, מה אתה רוצה ממני? אחי, תעשה השתלה בטורקיה, שהיא לא תהיה בקטע שלך, כפרה עליך. אבל אני לא רוצה, מה אשמתי בוא אתה מביך, אחי, אז בתל אביב, אחי, לא בטורקיה, נו. אז תמצא מישהי אחרת בקשה. תגידו, תחסום אותה, אחי, מהדיסקורד, היא חברה שלי. וואלה, לא יודע, אחי. תגידו, תחסום אותה. אז תתבגר, אחי, מה אתה רוצה? למה שלא תחסום אותה, עמית. אבל אני לא מבין. למה שתצא עם מישהי רגע, אח שלי. רגע, אתה קרק, אחי. את כל זה שומעים בלייב, יא בן זונה, אני אזיין אותך? בוא תזיין אותי, בוא, איפה אתה? יא בן שרמוטה, אני בא לקריית גת. אני בא לקריית גת. איפה אתה גר? איפה? אני גר איפשהו, אחי. איפה? תגיד, תן כתובת, אחי. אני גר במושב... שתוק רגע, מישהו מאיים עליי, שתוק רגע, שתוק רגע. איפה אתה? במושב מצליח, אח שלי. אתה מושב מצליח? מושב מצליח. אין בעיה, אני בא אליך עכשיו. איפה שקרן פתולוגי? שקרן, אתה פה? שקרן. תגיד לו מה זה על מי אתה מראה, בן שרמוטה, צא עליו, עמי צא עליו. אחי, אני שם זין גם עליך, גם על קרייבון, גם על זין שלי, אחי. כולכם על הזין שלי, אני אתן לשלושתכם למצוץ, יא בני שרמוטות. מה לא הבנת, אח שלי? אני אשלח את הכתובת שלך בצ'אט, שומע? אל תדליק אותי. אל תדבר עם אחרות בדיסקורד, אני אזיין אותך. אתה רוצה שאני אגיד? שימי אותה ללייב, תגיד לי. שימי אותה ללייב, תגיד. רגע, לא משנה, אני לא יכול להגיד. אל תדבר עם אחרות בדיסקורד, בן שרמוטה, פעם אני לא האחרונה. יכול להגיד. שומע, עמי, תגיד, זה פעם האחרונה שאתה מדבר עם נועה, תגיד לו ככה. תגיד לו, זה פעם האחרונה שאתה מדבר עם נועה. נו. פעם אחרונה שאתה מדבר עם נועה, בקיצר. עכשיו שהיא לא שומעת. שם עליך 1,000 קילו זין, אחי. אח שלי, אתה יכול לדגדג לי את הביצים, יא בן שרמוטה. 1,000 קילו זין, אחי. אחי, אני מגלח את יאללה ביי. אני בוכה, אחי. אני מת. יואו, אחי. רגע, תפסיק לשחק אותה גנגסטר, מה איתך זולגה? אתה לא מכיר אותו. מה יש לך בנזי? אל תגיד את השם הזה, את באה. יואב, מה אומר אחי? לא מבין, תראו, אני לא מבין את הסטרימרים האלה שמשחקים אותה גנגסטרים. יואו, רגע, אני אחליף צבע לאדום. מה אומר ליאור? לא מבין את הסטרימרים שמשחקים אותה גנגסטרים. הוא אכל תסביך או שזה... שקט. גם אליך, יא נרקומן. מה זה? אתה נראה כמו איזה פלקפה עם הזין המעליב. תן לה את הצ'אנס. רגע. על מי אתה מדבר ככה? עליך ליאור זלייק, מה תעשה אחי? אתה קוקסינל אחי, יש לך לוק של בובת מין אחי. וואי, איך תדבר עליך. הוא מת. מה תעשה אחי, הוא מת, צ'ט, הוא מת. הנה אמרתי לך, זה בפנים אחי. הוא מת, צ'ט. מה אתה רוצה? חכה, עוד תשאל שניה לי את את המספר. הצ'אט מי חתיך יותר, תן לי, בוא נהיה אותך גם. אני או אתה. רגע, אחי, תגיד לו, יש לך ג'סי פינקמן, יש חדש מפריע. לא, רגע, אני מחכה אליו מזה, מחכה אליו מחסוי, אני מי אומר לו, יותר חתיך? ליאור. ליאור. לא, אל תהיה סתם. ליאור. ועכשיו מי יותר חתיך? יואו, זה מחר. עכשיו מי יותר חתיך? אתה? הוא לא עונה לי, צ'אט. אתה רואה אחי, אתה רואה? הכל הכובע אחי. הוא חושב שזה אני. זה פעם האחרונה שאתה מדבר עם נועה, יא בן שרמוטה. אני שם אותך בחסום, חלאס. מה אתה רוצה? מי זה ליאור? זה אתה קצת את המספר שלי. זה פעם האחרונה שאתה מדבר עם נועה, יא בן זונה. יא מוכר, יא דומה לביצה. שרמוטה. שלח כתובת. אבל נחכה לה מרגיל. אחי, כולם אובססיביים אחי. הנה, חייגתי לך מהרגיל, אל תפיץ את המספר. שומע? זה הטרול, לא אוהב אותך אח שני. הלו. אוהב אותך. לא, יא בן זונה, מה יש לך? למה הראת עליי? בסדר. הראת, אני לא יודע שהראת, ראו. לא ראו. יא בן זונה מיכאל, נשבע אם הדלפת את המספר שלי, אנחנו בריב. דרמה. די, מי ישמע, אתה לא קפל... לא, יא בן זונה, אני לא רוצה, אחי. בוא נשים לו סאבצ'אט. תודה רבה, אחי. זה גם הייתה אתה בהתחלה? אני מת. לא, בהתחלה. זה הכל היה הוא, ליאור לייף, חבר מועדון, בואנה. תן לי בום. קרייבון! הנה על העולם קרייבון! תן לי בום. בום!